אחת הבעיות הגדולות שעומדות בפני כל אדם שמתחיל לעשות כושר היא איך להתמיד, איך לא להישבר אחרי כמה שבועות, ואיך להפוך את נושא האימון הגופני לחלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. כי בסוף אנחנו רק מרוויחים מזה הרי. אז לצידי, מומחה הכושר שלנו, שי אלנקרי. היי שי. אהלן ענת, מה נשמע? מה, קל מאוד להתחיל להתאמן, אבל להמשיך ולהתמיד. ואנחנו כולנו יודעים שבסוף הרווח יהיה כולו שלנו, ובכל זאת לאנשים מאוד קשה. נכון. להתמיד. זו הבעיה הנפוצה ביותר של אנשים, נרשמים לחדר כושר, מתחילים בפול גז, נותנים את 100% שלהם, ואז לאחר מכן באמת נשברים. ואז לאחר מכן רק כל חודש יורד להם הדמי מנוי, אבל לחדר כושר הם לא מגיעים. זהו, בחודשיים, השלושה הראשונים הם מתחילים, אני קורא לזה from zero to hero, מ-0 ל-100%, וכך למעשה אנחנו מאבדים את המוטיבציה שלנו. אוקיי, אז יש איזה, לך יש ככה כמה טיפים שאתה יכול לתת לצופים שלנו? יש לי בארסנל, כן, כמה טיפים שאפשר באמת לעשות, והם יכולים לעודד, קודם כל, להחדיר יותר מוטיבציה, גם במהלך האימונים, וגם באופן כללי, לשמור על פעילות גופנית. כחלק מאורח חיים. אוקיי. אז זה קודם כל, טיפ ראשון, זה להפוך את הפעילות כחלק מאורח חיינו. זאת אומרת, להכניס את הפעילות ליומן, ממש כמו כל סוג של פגישה עסקית אחרת. אתם הולכים לפגישה, אתם רושמים אותה, אתם מציינים ביומן, יפה מאוד, אז אנחנו גם את זה עושים. למה לא? זה לא חשוב, זה לא פחות חשוב משאר הפגישות. לא פחות חשוב משאר הפגישות. עכשיו צריכים לבחור נכון את הפעילות, משהו שיעשה לנו, שאנחנו אוהבים, נכון? אנחנו צריכים לבחור פעילות שאנחנו נהנים ממנה. את אוהבת לשחק טניס, תשחקי טניס, את אוהבת להיכנס לבריכה, לשחות, שחקי בבריכה. אם את אוהבת חוג כזה או אחר, חשוב מאוד לבחור את החוג הזה, ולא סתם להיכנס כי אמרו לך כי זה נעים. כי כולם עושים את זה. ממש ככה, את חייבת למצוא את זה שאת באמת מתחברת אליו הכי הרבה. מה שאמרת עכשיו, איך אני הופך את האימון שלי באמת למחברת אותו לכיף, שהחיבור יהיה בתחושה ממש, של כיף? ממש ליהנות ממנו, אז באמת, כמו שאמרתי, זה למצוא את הפעילות שאת אוהבת. וכמובן, מעבר לזה, יש עוד איזה כמה דברים קטנים, כמו למשל, את מכירה את התחושה שאת קונה ג'ינס או איזה פריט לבוש חדש, ואז באותו יום יש לך את החשק לצאת, לא משנה, לאירוע חברתי, אתה יודע, את הרגשה הטובה, ג'ינס. אני יוזמת אירוע חברתי כדי שאני אוכל ללבוש אותו. נהדר, אותו דבר כאן בספורט. אפשר לקנות, לרכוש, אני לא אומר כל שבוע, אבל אפשר אחת לחודש להתחדש באיזה נעל ספורט חדשה. זה יכול להיות חולצה או אפילו מכנס, וזה למעשה, אתה יודע, תיתן לך את הדרבון הנוסף לשבועות הקרובים. זה גם עוד טיפ נוסף. אני יודעת שלי, למשל, באופן אישי, העניין של גיוון מאוד עוזר. זאת אומרת, זה שאם אני אוהבת לרוץ, אז זה שאני רצה כל פעם במסלול אחר, עושה לי את זה, קשה לי לרוץ יום אחרי יום את אותו הגיוון, מסלול. הגיוון הוא גם חלק מתהליך ההתמדה באימונים. אם לא תגווני, תבצעי את אותה פעילות פעם אחר פעם, אז זה לא ספק, זה יתחיל לשעמם לך. המונוטוניות הזאת תכניס את הגוף למצב של פלטו, מצב של קיבעון, וכך למעשה אנחנו איפשהו מפספסים משהו. Okay. מומלץ גם להחליף את תוכנית האימונים, אחת לארבעה, שישה, שמונה שבועות. וגם כדי שהגוף ימשיך להגיב? כן, בוודאי, ממש ככה. וגם לגוון בין שיעורי הסטודיו, פעם אחת ליוגה, פעם אחת פילאטיס, פעם אחת מדרגה, ממש ככה ליהנות מכל העולמות, לטעום מהכל, בשביל שיהיה לך באמת כיף מכל לב. ומה קורה באמת, איך מתמודדים עם הימים האלה שבאמת לא בא לנו לצאת מהבית? לא בא לנו לצאת מהבית. אז אנחנו משריינים עצמנו לימים מצלים במיוחד. איך עושים זאת? קונים מספר אביזרים, זה יכול להיות גומיות, משקולות, ועוד איזה כדור ומזרן, ואת מסודרת. אז אני אומרת, אם אין לי כוח לצאת לחדר כושר? בדיוק. אז עדיף לבצע את הפעילות גם ב-70-80% מהעצימות שהיית מבצעת את אותו הדבר בחדר הכושר. זה גם בסדר. אתה אומר שזה יותר טוב מכלום. זה יותר טוב מכלום, זה אפילו נהדר. אז פשוט בימים כאלה, ימי חורף, את יודעת, גשומים, לא בא לך לצאת, אז פשוט אפילו ב-30-40 דקות את יכולה לעשות יופי של אימון. מה לגבי, אני יודעת שיש הרבה אנשים זה שהם אכלו לא נכון במשך היום, זה נותן להם תירוץ מעולה לא להתאמן. נכון. או לא אכלתי היום, או אכלתי יותר מדי, אז איך אתה נכון. ממליץ להתנהל? אז מומלץ באמת להקפיד על תזונה נכונה ומאוזנת לכל אורך היום. זאת אומרת, להתבסס על שלושת הארוחות המרכזיות, ארוחת בוקר, צהריים וערב. ביניהם אנחנו אוכלים איזו ארוחה קטנה, איזשהו יכול להיות חטיף קטן, או אפילו מעדן, או איזה סנדוויץ', אנחנו מסודרים. 4-5 ארוחות בטווחים של כל 3-4 שעות, וכשאת מגיעה לאימון גם זה נותן לך הרבה יותר אנרגיה, הרבה יותר מוטיבציה. ולסיום, כשאני קובעת עם חבר או חברה, זה עוזר לאנשים להתמיד? בוודאי. כשיש פרטנר ואדם נוסף, יש את הדרבון, יש את המחויבות אחד כלפי השני. פחות, זאת אומרת, יותר קשה להבריז ככה. בדיוק, ברגע שאת קובעת עם אותו אדם לצאת לריצה בשעה כזו או אחרת, אין סיכוי להבריז. את לא תצאי בסוף לריצה והוא יחכה לך או שאת תחכי לו ואחד מכם יבריז. דרך אגב, יש מחקרים שממש מראים שאימון יחד משפר לאנשים את מצב הרוח. נכון, נכון. ומאוד מעודד אותם. אימון עם פרטנר זה נהדר, יש גם סוג של תחרותיות אחד עם השני, האחד דוחף את השני, וככה אנחנו בעצם יכולים. אני מאוד מודה לך, ואני מקווה שאנשים ישתמשו באמת בטיפים האלה כדי להתמיד ולא להפסיק. הכי חשוב,
זה להקשיב לגוף. זה בראש ובראשונה. תמיד. ברגע שאנחנו מקשיבים לגוף, אפשר להתמיד בפעילות וליהנות ממנה. תודה רבה, שי. בבקשה.